שלום חברים, מי שעוקב אחרי הערוץ יודע שאני לא קראי. זאת אומרת, אני לא מחפש לקרוא דברים, ואני לא מחפש מהכתובים להבין את רצון הבורא. אני מבין את רצון הבורא ישירות מחוקי הטבע. אבל חשבתי לעשות ג'סטה בשבילנו שהם כן קראים, ומחפשים כל הזמן לקרוא מה כתוב בחומש, מה כתוב בזה, מה כתוב שם, ולהוביל אותם אל המקורות השורשיים, והמקורות הם חוקי הטבע, ולהבין דרך חוקי הטבע את הפסוקים, להבין אותם לנכון. אז אנחנו יודעים שהתורה, יש כמה דרכים להבין אותה, התורה שבכתב, התורה שכתב משה רבנו, יש כמה דרכים להבין אותה. זכה, נעשית לו סם חיים, לא זכה, נעשית לו סם המוות. מה ההבדל? סם חיים אומר לך, תיתן לכולם לחיות, תחיה אתה, שכולם יהיו בשלום, בהרמוניה, אחדות ושלום וטוב, וקיצור, טוב מוחלט. ולא זכה, נעשית לו סם המוות, תרצח, תהרוג, תשחית, תחבל, תשרוף, תהרוס. אז היום אנחנו רוצים ללכת על פירוש שיש אפשרות להבין אותו מהכתובים, כדי לתת נחת רוח, איך יכול להיות שהבורא ציווה על האדם מכל לצגן אכול תאכל, את כל ירי כסף לאוכלה, ולכל חיית הארץ, ולכל אוף שמיים, ולכל חומץ על הארץ אשר בו נפש חיה, את כל ירי כסף לאוכלה. ופתאום בפרשת נוח, כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, כירי כסף ותרתי לכם את כל. משהו כזה בסגנון. מה זאת אומרת? צריך להבין את הפסוקים האלה. אז הבורא לא משנה דעתו, ברגע שהוא ברא את העולם, הוא יודע מה הוא עשה. וכשמשה רבנו כתב, כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, אני אשאל אתכם, אתם יכולים לאכול ארנב או ציפור חי? ככה? הוא יישאר חי? לא, הוא כבר ימות. ברגע שאתה אוכל אותו, הרגת אותו, הוא מת. אז מה זאת אומרת כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה? לא כתוב כל רמס, תהרוג, ואז אתה מבין שהוא צריך להיות חי, להרוג אותו, ואז והיה לכם לאוכלה. לא. לא כתוב משהו שאומר, קח משהו חי, תהרוג אותו ותאכל אותו. לא, כתוב כל רמס אשר הוא חי, בעודו חי, לכם יהיה לאוכלה. לא כתוב לאכילה, כתוב לאוכלה. אז זה דברים שצריך להבין אותם. איך הוא חי והוא ראוי לי לאכילה? עוד רשי אומר, כמו שהתרתי לכם נטילת נשמה בבהמה. רשי מסביר שיש אפשרות לנטילת נשמה בבהמה. ויש פה שאלה, מה רשי לא יודע שכתוב שהחיות יש להם נפש ולא נשמה. וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. אז כל החיות יש להם נפש ולא נשמה, איך שהוא התיר להם נטילת נשמה? כל הדברים מסתדרים כשאתה מבין שיש אוכלה. מה זה אוכלה? יש מזון שהוא מזין את הגוף, ויש מזון שמזין את האישיות, שמזין את הנשמה. הנשמה מקבלת חוכמה, וזה המזון שלה, היא מקבלת מידע. ומה מזין את הגוף? אנרגיה. מקבל אנרגיה, נותן מזון לגוף. כשאנחנו רוצים להבין איך אפשר לאכול חיה ותישאר חיה, כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, אז באיזה אופן של אכילה מדובר? אוכלה של מזון הנשמה או אכילה של מזון לגוף? הנשמה יכולה לקבל חוכמה והוא יישאר חי. אז מדובר שם באופן של מזון לנשמה. כי אנחנו יכולים ללמוד מכל דבר שהוא חי. כל רמס אשר הוא חי אפשר ללמוד ממנו. אם הוא מת כבר אין מה ללמוד ממנו, הוא מת. אבל כשהוא חי הוא מדבר, הוא אוכל, הוא פועל, יש מה ללמוד ממנו. למשל מהכביש אפשר ללמוד לעשות רשת. רשת שאפשר לשים אותה אחר כך על צמח טורף, כדי שלא ייפלו שם פרפרים ודבורים, ואז נאכיל אותו בקטניות, את הצמח הטורף. אז למדנו מהכביש לעשות רשת, או מחיות אפשר ללמוד לדבר, יש חיה שמדברת מו, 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 ציו, ציו, ציו. כל מיני קולות הם עושים. ואז הם יכולים ללמד אותנו אותיות. אני אנסה לחכות אותם, ואז ככה לאט לאט אני אלמד אותיות. תחשבו שהאדם הראשון אולי עלו מי שידבר איתו. החיות לימדו אותו לדבר. כל חיה ביצתה אותיות מסוימות, הוא ניסה לחכות אותם והוא למד. אז מזון לנשמה אפשר לקבל מכל רמס אשר הוא חי, ומכל דבר בעולם אפשר ללמוד חוכמת חיים. גם כתוב בספר ויקרא, כתוב על החיות הטמאות והטהורות, אל תאכל מהחיות הטמאות. למה? אל תיתן מזון לנשמה שלך, אל תיתן לה, הבנו, כן? מזון לנשמה. אל תיתן לה ללמוד מחיות טרף, שהם אוכלים אחד את השני, ואז תגיד, אני גם יאכל חיות אחרות, אני גם יהיה קניבל, יאכל בני אדם, חס ושלום. אל תלמד מהם להיות אכזרי, כי הם חיות טרף. אתה צריך להכיל אותם, לא רק שאל תלמד מהם, אתה צריך לעזור להם להיות מתחשבים.
יש לי חתולות מתחת לבית והן נחשבות חיות טרף, אני נותן להן לאכול אבוקדו ותירס, והן אוהבות את זה, הן חיות טרף, או חתולו רודף אחרי החברים, אבל הוא אוכל טירס ואבוקדו, כי חיה אמורה לאכול פירות. כל החיות אמורים לאכול פירות, אמור להיות שלום והרמוניה בעולם. אז אחרי שהבנו את הדברים האלו, גם נוכל להבין את הפסוק, אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו. מה זה אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו? גם הבשר יש לו דם, ונפשו זה גם בעצמו. וכמו שאומרים, אם יש את נפשך, אם יש בעצמך את התכונה הזאת. אז אך בשר בנפשו דמו, בעצמו הדם שלו נמצא. ומה זה דם? זה רמז לכך שהאדם הוא הנפש, כי נפש הבשר בדם היא. זאת אומרת, הבשר והדם הם שתי נפשות, ולא אמורים לאכול אותם. אך בשר בנפשו דמו, לא תאכלו. אל תאכלו את הבשר, אל תאכלו את הדם. אז אני יודע שזה מוציא את הפסוקים האלו טוב, ופתאום מביא הסבר יפה לדברים. ואני יודע גם שיש כאלו שיגידו, לא, לא, המפרשים אומרים שצריך לאכול בשר, ומותר לאכול בשר. לא יודע אם צריך, אבל מותר לאכול בשר. מי שרוצה ללכת שבי אחרי אמונות ואחרי תסכולים של להתעלם מחוקים שלמים שקיימים היום, חוקי טבע שרק הבורא יכול לקבוע אותם, שאם חיה מזהה סכנה היא בורחת, הרי רודף אחרי חיה היא בורחת, כי היא רוצה לחיות. למה הבורא טבע ברצון לחיות? כדי שלא נהרוג אותם. יש גם סוד עמוק למה לא נכון להשחית דברים. אנחנו מצווים בל תשחית. הנה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים למען תחיה. מה זה הפסוק הזה? הוא אומר לך, חיים וטוב הולך ביחד, מוות ורע הולך ביחד. אנחנו צריכים לבחור בחיים ובטוב. מה הסוד? למה לא להשחית? מכיוון שכל בריאה בעולם היא מכלול של חוקים שבהם זה ביטוי. חוק צריך להיות לך צורה, הצורה שלך צריכה להיות ככה, יש לך נפח, צריך להיות לך נפח, צריך להיות לך יכולת להשמיע קול כשמקישים עליך, צריך להיות לך יכולת להימשך לכדור הארץ, צריך להיות לך מלא יכולות. לחיה יש מלא יכולות, מלא תכונות, מלא חוקים שבאים לידי ביטוי. בחוק הזה צריך להיות, צריך לעשות, אלו חוקים. וחיה היא מכלול שלם של מלא חוקים. חוקי טבע. ומה זה החוקים האלו? כשהבורא קבע חוק, החוק מייצג את רצון הבורא. הבורא רוצה שאני אדבר דרך הפה, הוא קבע חוק. שהדיבור יוצא דרך הפה, הבורא רוצה שאני אראה דרך העיניים, קבע חוק שהראייה תהיה דרך העיניים. החוקים מייצגים את רצון הבורא. וברגע שאתה משחית חיה, הורג אותה, היא כבר לא מקיימת את רצון הבורא. רצחת אותה, היא כבר לא יכולה לחשוב, היא כבר לא יכולה מלא חוקים, היא כבר לא יכולה לקיים אותה. הגוף שלה יתקלה בסופו של דבר, היא תלך לאבדון. אתה לא מאפשר לרצון הבורא לבוא לידי ביטוי. ולכן הסברנו למה הבורא נתן לנו פירות שיש דרך לאכול אותם בלי להשחית אותם, שזה חוכמה נפלאה ואדירה, שלכל פרי יש לו זרע ויש לו קליפה, שהם ממשיכים, הם ההמשכיות של הפרי. הפרי לא מתקלה, הוא ממשיך כעץ והוא ממשיך כפרי. הקליפה, אתה מחזיר אותה כדשן מעל השורש, דווקא מעל השורש, קליפה של תפוח מעל השורש של התפוח. ואז מה יקרה? הקליפה מתפרקת שם מעל השורש, בגשם מחלחל אותה אל השורש, הקליפה חוזרת דרך השורש להיות פרי מחדש. עץ שלא מדשנים אותו, בשלב מסוים הוא מפסיק להניב פירות. זאת אומרת, יש קליפות, יש פירות, אין קליפות, אין פירות, וזה פשוט מדהים, שיש לנו דרך לחיות בהרמוניה בלי להשחית כלום. כי כל המהות של החיים זה לחיות בלי לחבל בטבע, בלי להשחית כלום, בלי להרוס את רצון הבורא. אז אחרי שהבנו את כל ההיגיון שעומד מאחורי חוקי הטבע, אחרי שהבנו שגם את הפסוקים אפשר להבין אותם נכון, אני מקווה שעכשיו יהיה יותר מקום גם לאנשים קראים, שיש להם לדעתי תכונה שצריך לעבוד עליהם, מחפשים כל הזמן לקרוא במקום להסתמך על החושים שלהם ולהבין כמו אברהם, איך מספרים שאברהם ידע, הוא התבונן בחוקי הטבע ומהם הוא ניסה להבין את רצון הבורא. אז בואו נתבונן בחוקי הטבע ונבין את רצון הבורא, וגם לקראים ביניכם, אני מקווה שההסבר הזה ירגיע אתכם, שיש אפשרות להבין את הפסוקים לתורת חיים,
ולא לסם המוות. כל המפרשים שבאו אחר כך, וכל הגמרא וכל אלה, הכניסו את הסטיות שלהם לשם, התרחקו מהמקור. הפסוקים המקוריים, יש בהם חוכמה הרבה יותר גדולה. משה רבינו הצליח לכתוב דברים בצורה מאוד יפה. אני עדיין לא מחפש ללמוד מהכתובים, אבל אני יכול לקבל השראה, הוא כתב דברים בצורה מאוד נפלאה, פסוקים קצרים, יש המון חוכמה בדברים שהוא כתב שם, אני מקבל השראה גם היום, למרות שאני לא מחפש את החוכמה מהכתובים, אני מחפש אותה מחוקי הטבע. אז לאות תובנות, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!